אני בדרך למושב כיסלון, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון, למיכל וחנן. את מיכל אני הכרתי לפני כמה שנים, היא הייתה אצלי בפתיחה בקלפים, וחנן, הבן זוג שלה, יש לו איזה מין מכונה, וואו, היו פה השריפות, ירד גשם, אז יש ריח של אדמה שרופה באוויר. אז אני הולכת לפגוש אותם ולהתנסות במכונה הזאת, שזאת בעצם איזושהי מכונה שבודקת את התדרים בגוף שלנו ומודדת אותם. אני לא באמת יודעת מה זה המכונה הזאת, אז אני בעיקר סקרנית, ונשמע עוד בהמשך. אני מטפל הוליסטי, שלם. אני מטפל בגוף נפש בשיטת עוצמת הרכות, ואני מטפל במכונת תדרים לבדיקה וטיפול בבעיות יותר פיזיות גופניות, שקשורות בחוסרים, בחוסר איזון, זה נקרא מטאבולי. כלומר, באופן שבו הגוף מייצר אנרגיה. ואני מתמחה בשיטת תזונה שנקראת GAPS, G-A-P-S, זו חנות בגדים מאוד מפורסמת בעולם, אבל זה גם שיטת טיפול לילדים אוטיסטים שפשוט מרפא, ילדים אוטיסטים בעזרת תזונה, שהיא בגדול פחותת פחמימות, עשירה בשומן וחלבון מהחי. זו שיטה שפיתחה דוקטור נטשה מקרייב, וזה בעצם שלושת הכובעים שאני מתעסק איתם פחות או יותר, וכמובן אני גם מלמד אנטומיה ופתולוגיה, אז יש לי הרבה ידע שהוא מתעדכן, ידע מעודכן. והידע מעודכן עוזר בשביל לתמוך בגוף ובנפש שצריך. זו מכונה של חברת ריונקס, זו מכונת תדרים. היא מכילה פה, יש אנטנה עם מערכות של נחושת, שהן אנטנה דו-קוטבית, היא משדרת וקולטת תדרים באותו זמן. במכונה יש המון קבצים, שכולם מסוכמים לי בספרון הזה. זה הספר, ולכל מספר הוא תדר ספציפי. המספר הראשון זה הכנה לאבחון, זה תדר של כדור הארץ. זה תדר שמכירים אותו, תדר שומן, 8.73 הרץ. וכל אחד מהם יש תדר. הסדין זה כמו אלקטרודה אחת גדולה שיש בה סיבים של נירוסטה. זה מחובר. אני יושבת על זה. את יושבת על זה. ולכן הסדין הוא קולט אותך. הדבר האחרון שמחובר זה אנטנה. בשפה המקצועית זה נקרא טנסר. ויש כאלה שטועים וחושבים שזה מטוטלת. זה באמת מטוטלת, אבל היא מחוברת גם היא למכונה. אני מחבר את זה לידית. בידית הזאת יש עכברון קטן. זה עכברון. המכונה הזאת היא מכונת תדרים שעוסקת בהרמוניה. כלומר, אם היא מוצאת מקום פיזי או אנרגטי או נפשי שהוא לא מאוזן בגוף, ואני מחפש אותו, זה בעזרת המטפל, אז אם נמצא מקום כזה, אז בו אנחנו אחר כך נטפל. אז קודם כל היא עושה אבחון, ואחרי זה עושים טיפול. והטיפול הוא בעצם לתת את אותם משפטים או מקבצים של תדרים ספציפית לבעיה שמצאנו. זה יכול להיות חומרים שחסרים, חיוניים, כמו סידן או ויטמין B. זה יכול להיות חוסר איזון מבחינת זיהומים, בעיה עם טפילים, עם חיידקים, עם פטריות, והכל יכולה לעלות, וגם בעיות של קרינה. המכונה הזאת היא עובדת על בטריות בכוונה, היא לא מחוברת לחשמל, ולכן היא גם יכולה לבדוק בעיות של חשמל מלוכלך, ובעיות של קרינה של אנטנות ושל וי-פיי. אז כאן אני יכול לבדוק באמת לא מעט דברים, יש יותר, אבל זה מתחיל בגלוטן, מוצרי חלב, שומן צמחי, גבינות, אגוזים, הכל. צבעי מאכל, אבקות כביסה, חומרי הדברה. כל דבר כזה אפשר לבדוק בעזרת המכונה, אם בן אדם הוא רגיש ולמה. את רוצה שנשב ונתחיל? כן. פשוט יושבת על זה. את יושבת בניחותא, זהו. אז לפני שאנחנו מתחילים, אני מאפס את הגוף שלך, אני שולח תדרים
לגוף, של כדור הארץ, זה הרקה, של חיוניות כללית, ושל כל המרידיאנים. אחרי שהוא מתאפס, יש כאלה שמתאפסים מהר, ילדים מתאפסים בכמה שניות. אני אמורה להרגיש משהו? את לא אמורה להרגיש כלום, אני רואה שחסר לך הרקה, חסר לך חיבור לכדור הארץ. וואה. כל עוד הוא הולך ליניארי, קווי, זה משהו שהוא בלי אלימה. לא הלכתי מספיק יחפה. בדיוק. אז התחלנו את האבחון שלקח בערך שעתיים, יש מצב שקצת יותר, ועברנו על רשימה מטורפת של מינרלים וויטמינים. עברנו על רשימה ארוכה מאוד של דברים שחסרים לי בגוף, דברים שבבדיקות דם שעשיתי די לא מזמן לא גילו ולא מצאו, אבל הרגשתי עייפה, חוסר ריכוז מוחלט, בלבול, הרגשתי שמשהו במערכת ההורמונלית שלי לא תקין, וכל האבחון הזה שעשינו במהלך השעתיים האלה פשוט קלה ברמה כל כך מדויקת שלא האמנתי. אחד הדברים שהכי מטרידים אותי בחודשים האחרונים, ואני חוקרת לעומק את הנושא הזה, זה נושא הטפילים. לרובנו יש טפילים בגוף ואנחנו אפילו לא מודעים לזה. עכשיו, עשיתי בדיקות דם, עשיתי בדיקות צואה, הכל יצא תקין. אבל עדיין אני מרגישה שיש משהו בגוף שלי שלא עובד טוב, משהו בבטן שלי, בנפיחות, בתחושתיות, במצבי רוח שמשתנים בצורה שהיא לא הגיונית, משהו לא עובד לי נכון ולא מרגיש לי טוב. ובאמת במהלך הטיפול גילינו שאני סובלת מ3 סוגים של טפילים. עכשיו, אני תמיד אומרת שאם יש לנו טפילים מבפנים, אנחנו גם פתוחים לטפילים מבחוץ גם בפן הרוחני. כל בן אדם כמעט שהיה במזרח, שטס לאפריקה, למרכז, דרום אמריקה, באמת, לרובנו יש טפילים. זה לא דבר שהוא כזה יוצא דופן ומוזר במיוחד לאנשים שעבדו בחינוך עם ילדים. אני עבדתי 3 שנים בגנים והרגשתי שזה עשה לי משהו בבטן. ואחת הסיבות שממש רציתי לבדוק את המכונה הזאת ואת האבחון זה בשביל להבין סוף סוף ולקבל אבחון מדויק ממה אני סובלת. זה ממש אישר לי דברים שהרגשתי, וזה מרתק. זאת אומרת, השדה האנרגטי הוא בעיניי רק עכשיו מתחיל ככה להיכנס יותר לתודעה מבחינת השיח היומיומי, אבל זה ידע שהוא קדום. ממש, נכון. זה ממש אישר לי דברים. גיליתי עוד כמה דברים, כמו הוויטמין B, B6. B6, מגנזיום, שזה ככה לא הייתי בטוחה, אבל ממש מתוך האינטואיציה קניתי את המגנזיום. כן, אני גם אזרוק את המלח הלבן. מפרק רעלנים. ממש תודה רבה. אני יוצאת מהמפגש הזה ממש שמחה. אמנם יש לי הרבה דברים לקרוא עליהם וגם די הרבה חוסרים בגוף, אבל סוף סוף אני יודעת מה יש לי וממה נובע הכאב שיש לי בגוף. אז תודה רבה חנן, היה לי ממש מרתק ומעניין.